קרקסי איטליה מדהים, סדרת אינדי אנימיישן שיצא כמעט לפני לא ישנה דרך, והיא בעזרת... אז בקרקסי דיגיטלי זה ידוע שם שכל המוני אדם לשעבר שיקלו שם. מה יקרה אם קיין ישתגע בעצמו? מה יקרה אם קיין ישתגע בעצמו? מה יקרה אם קיין ישתגע בעצמו? וזה אומר שלקיין יש השפעה מסוימת על הסרבר. אז כמו שאמרנו מקודם, קיין הוא בעצם בינה מלאכותית, הוא לא בן אדם. הוא האחד ששולט על המשחק, הוא המוח של המשחק, כביכול. ושוב עם זובל, כשהיא גורמת לו לפקפק בעצמו, העולם הופך לגליצ'ים, זה אומר כמעט מתפרק. אז מה יקרה אם הוא יתפרק? יש לי שתי תיאוריות. 1. הם ימות בפנים. 2. הם ישאבו החוצה מהמשחק, וזה מה שקורה לכולם אחרי שהם נפשטים בתוך המשחק. ומה יהיה עם קיין? טוב, בגלל שהוא חלק מהמשחק, כמו שאמרנו מקודם, המוח של המשחק, הוא כנראה ימות ביחד עם המשחק. ומה יקרה אם קיין ימות בתוך המשחק בזמן שהחבר'ה עדיין בפנים? טוב, אז אפשר רק להניח שהם בעצם יתפרקו ביחד עם המשחק ויהפכו לגליצ'ים, והנשמות שלהם ילכדו בפנים. אבל זה רק תלוי בתיאוריה שאני מכירה. וזה רק מוביל לתיאוריה אחרת והכל נהיה יותר מסובך, אבל האם הגופות שלהם כלואות ביחד איתם בפנים, או שאלו הנשמות שלהם? התיאוריה שלי זה שאם הגופות שלהם בעצם איתם ביחד בתוך המשחק, אז הכי נורמלי מצידי לחשוב זה שהם בעצם יתפרקו ביחד במשחק. גם הגופות וגם הנשמות שלהם הם ימותו שם ביחד עם קיין. אם אלו רק הנשמות שלהם, אז הם בכל מקרה ימותו, אבל הגופות שלהם עדיין יהיו מחוץ למשחק. אז לסיכום התיאוריה הגענו למסקנה שאם קיין ימות בתוך המשחק, החבר'ה כנראה ימותו ביחד איתו. היי, כאן אני במצב עריכה ולא הספקתי לעשות סגיר, אז תנו לי בבקשה להגיד לכם תודה רבה שצפיתם בתיאוריה שלי ונתראה בסרטון הבא. וזה היה כל הסרטון, ביי!